אבל יש לו תובנות גם של שנות ה-60 שנתנו לנו הרבה מאוד תובנות, נכון רונן? נכון, פספסתי קצת, אבל הרווחתי על תוכנית מסכימה, איזה יופי של תוכנית, גבי. תודה יקירי, ובתוכנית הזאת אני מארח בשידור ישיר את כל החברים שעושים איתי את השנה החולפת, חלקם עושים איתי כבר הרבה שנים, ואני מקווה שגם אתה תהיה מאלה שילוו אותי בשנים הקרובות, מפני שאתה מביא לי, זה לא פינת קואוצ'ינג, זאת בעצם, למרות שאתה קואוצ'ר ואתה עוד כמה דברים, אבל אתה בעצם מביא לי, אני קורא לזה פינת התובנה. כל פעם אתה מביא לי תובנה מרתקת שעוזרת לי ואולי גם לאחרים, אתה יודע, למאזיננו החביבים, להמשיך יותר נכון הלאה. כן, אז קודם כל אני גאה להיות בין חבריך, גבי. אז מחמיא לי. ככה, בתוכנית הקודמת, אם דובר על תובנה, דיברנו על התחדשות, ואמרנו שכדי להתחדש צריך להברר קצת ולשחרר דברים שאנחנו לא צריכים, ואתה גבי לקחת על עצמך יעד להיפטר מכמה דברים בארון. נכון, אני אגיד לך מה, אני עכשיו בשבועיים הקרובים הולך לאסוף הרבה דברים, אם זה, הלכתי על שני דברים קטנים, תקשיב, הלכתי על בגדים שאני כבר לא הולך איתם הרבה שנים, ואנחנו כל פעם מעבירים אותם מקיץ לחורף, מחורף לקיץ, זהו זה, הקיץ לא יחזור למקום שלו, זה יינתן כמובן כמתנה לנזקקים וספרים. שזו מחלה מאוד קשה שלי, ואני הולך לקחת ספרים שאני או לא קראתי אותם או שכבר סיימתי, ואין טעם שהם יהיו, ואני מתלבט מה לעשות איתם, רונן. האמת, מצד אחד חשבתי אולי לתת אותם לספרייה ציבורית, אבל מי הולך היום לספריות ציבוריות? חשבתי אולי לכלא, אבל מה, אסירים קוראים ספרים? אני לא יודע למה, חיילים, באמת, את החיילים מעניין לקרוא ספרים היום, אני ממש לא יודע מה לעשות עם הספרים, רונן. קודם כל אני אגיד לך שיש לי כמה חברים שהקימו ספרייה בבית חולים לחולי, אני חושב חולי לב. הם הקימו שם ספרייה ומספרים שיש שם הצלחה. באמת? אז אני אשמח לשדך ביניכם. תמייל לי מהר ואני אשמח מאוד להעביר להם מספריי. מאוד אשמח. עכשיו אנחנו ככה גם בפתחה של השנה החדשה, וכולנו מייחלים שהשנה הבאה תביא לפתחנו דברים טובים יותר. והאקר טול, סופר ידוע ואיש רוח, מדמה את כולנו לקבצנים שיושבים בפתח העיר ומחכים לנדבות. כך הוא מספר סיפור יפה על קבצן אחד שיושב בפתח העיר, וכשמגיע עובר אורח, אז הוא שואל אותו, תגיד, תוכל לתת לי משהו? ועובר אורח עונה, לא, אני איש אין לי לתת לך כלום. אז הקבצן ככה מתפלא ואומר, כלום? והאיש אומר לו, לא, כלום. אבל אם אנחנו כבר מדברים, אומר לו האיש, תגיד, מה זה הקופסה הזאת שאתה יושב עליה? והקבצן עונה, זה סתם קופסה שמצאתי לפני 30 שנה, ומה זה אני יושב עליה? אז האיש שואל, ומה יש בקופסה? והקבצן מתפלא על השאלה, לא נראה לי שיש משהו, אף פעם לא בדקתי. אז האיש מתעקש שהוא יבדוק, והקבצן פותח את הקופסה, ומתפלא למצוא מלא זהב בתוכה. אז אנחנו כאלה, גבי, קבצנים שיושבים על קופסאות הרבה זמן, ולפני שאנחנו רוצים משהו מהשנה החדשה, מאלוהים, מהיקום, אז מומלץ שנזהה מה כל האוצרות שכבר יש לנו ונוקיר אותם, ואהבתי את הפינה של נועם אמיר, שהוקיר את מה שקרה לו השנה ואת נכון, מרגש, הוא ממש רגש אותי, הדמעות נשבע לך, לא יכולתי להוציא, והקשר למשפחה שלה. נכון, לגמרי. אז יש בכלל איש שמחפש חניה, אתה מכיר אותה גבי? לא, נדמה לי שכן, אבל בוא תספר, אני חלש בבדיחות, כן? כן, אתה טוב בבדיחות דווקא. איש שמחפש חנייה ולא מוצא אותה, והוא הולך אחר לפגישה, ואז הוא בייאוש, הוא אומר, אלוהים, אם תמצא לי את החנייה, אני אחזור בתשובה, אני אקיים את כל התרי"ג מצוות. ופתאום הוא רואה חנייה, אז הוא אומר, אלוהים, לא צריך, הסתדרתי כבר לבד. זה לא משנה אם אנחנו מאמינים באלוהים או לא, כשאנחנו מוכירים על דברים הטובים בחיינו, ומצליחים לזהות את האוצרות שקיבלנו, אז רק דברים טובים קורים. תקשיב רונן, זה קורה לי כל פעם שאני מתנודנד עם מטוס בין הבלקנים לא יודע מה, לאיטליה, לישראל. איזה חיים קשים יש לך גבי. לא, תשמע, המטוס לפעמים מתנדנד לו ככה וזה, ואני אומר לך, יש לי איזה תפילה לאלוהים, ואני לא, אתה יודע, מחמת הצניעות, ואני לא אגיד אותה, אבל זה עובד, תקשיב, זה עובד. סימנת שאתה מאמין? ואני לא יודע, כן, אני חושב שיש אלוהים, אני לא יודע איך תשמע, אין לי כיפה, אבל אני חושב שיש. לא נראה לי הגיוני שלא יהיה. אני לא יודע, עזוב את כל הפולחנים והטקסים ואת הדת שמסביב, אני מדבר על ביני לבין אלוהים, אני מדבר אליו, אני מתפלל אליו, יש תפילה, יש נוסח שלקחתי מהמסורת, כשהמטוס מתנודנד ברמה שמתחילה להפחיד אותי, וזה עובד לא רע. אז אם זה עובד בשבילך זה
מצוין, ולאנשים יש אמונות, יש אנשים שמאמינים באלוהים, יש אנשים שיש להם איזו שיחה עם אלוהים, יש אנשים שרק אומרים, יש להם איזו שיחה אל היקום, וזה חשוב אמונה, וחשוב גם שניקח אחריות, והחג הזה, החגים של ראש השנה ויום כיפור, מחזירים אותנו באמת אל הרוחניות ואל המעשיות, גם אל הרוחניות וגם אל ככה לבדוק את עצמנו מה היה השנה. ועוד אלמנט ככה חשוב של ראש השנה ויום כיפור זה אלמנט הסליחה, נכון גבי? כן, ודאי, חשבון הנפש. וזה אלמנט מאוד חשוב גם בתחום הקואוצ'ינג, כשאנחנו כועסים או שומרים טינה, אז אנחנו לא מצליחים להביא לחיים שלנו דברים טובים וחדשים. וקולגה שלי בשם שמוליק ורסנו כתב משהו יפה על סליחה, והוא כתב ככה: אני סולח לעצמי היום ואסלח לעצמי גם מחר, כי אין שום סיכוי שלפתע יהפוך למושלם, או שאצליח לעמוד בציפיות שיש לי מעצמי. אולי נולדתי תינוק מושלם, אבל מה זה שאני זוכר את עצמי, אני מזהה בי סימנים מדאיגים של קנאה וחמדנות. אני סולח לעצמי כי אחרת לא הייתי יכול לצאת מהבית ולהראות את פניי בציבור. אני סולח לעצמי שלמרות כל ההתפתחות האישית שעברתי ב-20 השנים האחרונות, נשארתי אדם מאוד לא מושלם. אני מקבל את עצמי כמו שאני, עם כל הפגמים המולדים או הנרחשים לאורך החיים. אבל יש גם חלק שני חשוב באותו מידה, החלק שבו אני מתחייב להתפתחות אישית ורוחנית, החלק שבו אני לוקח אחריות על מעשיי, ומתחייב ללמוד מהניסיון העבר ולהשתפר בעתיד. אם לא אעשה כך, אראה בעיניי עצמי כנוכל, המשתמש בסליחה ולא באמת מתכוון לכך. ועל זה אני לא מתכוון לסלוח לעצמי. איזה יופי, איזה יופי. שמע, עם זה עם התובנה הזאת אנחנו חייבים לסיים, רונן שפירא, שאני חושב שאתה איש מדהים ואני מאוד אוהב אותך ואני אוהב את הפינות שלך ואני אשתוקק להן גם בשנה הבאה ואני יודע שהן יהיו מקסימות. אגב, מי שרוצה לדבר איתך, משם האתר שלך? כן, יכול להיכנס במיטבי רונן שפירא, שיחשוב בגוגל במיטבי רונן שפירא וייכנס לאתר שלי. אז אני אאחל לך גבי ולכל המאזינים שתהיה לנו שנה טובה, התחדשות, דברים טובים, שנדע לסלוח גם לעצמנו וגם לאחרים. והכנתי לך מתנה של שיר, כן. ובשיר הזה זה שיר של זמרת שעשיתי את הספיישל השנה בפסח. היא זמרת ענקית גדולה מהחיים, קוראים לה חווה אלברשטיין. וואו. וזו התרופה אולי הכי טובה והמתנה הכי טובה שאני יכול להעניק לך ולמאזינים שלנו. וחיבוק. כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבוק. באנגלית, בחום. שבת שלום יקירי. שבת שלום גבי. לא להפסיק לקחת עד סוף הטיפול, כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבוק.